שלום, אני דוקטור פלמן. באתי לארצה בשנת 1972 ומסרתי שני דיפלומים של המומחה בכירורגיה פלסטית ובכירורגיה כללי למשרד הבריאות. ממשרד הבריאות אני קיבלתי מכתב ובעל פה אמרו לי שאם יש לי רק תעודת מומחה בכירורגיה כללי, אני רשאי לעשות כל מיני ניתוחים שיש לי ידע וניסיון. וזה היה אמת. אבל הייתי די נאיבי ולא לקחתי גם תעודה של המומחה בכירורגיה פלסטית בארץ. חוק בארץ וחוק בבינלאומי שמדבר על המומחה מנתח רשאי לעשות כל מיני סוגי ניתוחים שיש לו ידע וניסיון. אם יש תביעה משפטית נגד הרופא הזה, הוא חייב בבית משפט להוכיח ידע שלו וניסיון. אני רוצה להסביר לכם איזה הבדל בין ניתוחים פלסטיים וניתוחים קוסמטיים אסתטיים. אז קודם אני אסביר לכם מה זה ניתוחים פלסטיים. ניתוחים פלסטיים זה מצב לא נורמלי בפנים או בגוף של הבן אדם, שכוונה של הניתוח פלסטי לעשות אותו יותר נורמלי. וזה הכל. מה זה ניתוחים קוסמטיים? ניתוחים קוסמטיים זה מצב מתי בן אדם נורמלי אבל הוא רוצה להיות יותר יפה, אז זה ניתוח קוסמטי. יש במשרד הבריאות והסתדרות הרופאים בארץ תקנון שקוראים סילבוסיום, שמדבר על התוכנית של המתמחה בכירורגיה פלסטית, בכירורגיה כללית, בכירורגיה של עיניים. בכל מקצועות יש תקנון שהמומחה יכול להיות רק אחרי שהוא מסיים את התוכנית לימודים. ובכירורגיה הפלסטית קיימת כמות מינימלי של הניתוחים קוסמטיים, 3-4 אפים, כמה אוזניים ועוד כמות של הניתוחים מזעריים. מזה מתמחה שיוצא עם תעודת מומחה בכירורגיה פלסטית אין לו שום ידע וניסיון. עוד משהו אני רוצה להגיד, שבסל הבריאות של המדינה ישראל וגם בכל עולם לא קיימת ביטוח רפואי ממשלתי לניתוחים קוסמטיים, בפני שזה ניתוחים שקשורים מהמצב נורמלי לעשות יותר יפה. כל אחד משלם עבור ניתוחים האלה באופן פרטי או איזשהו סידור עם חברת ביטוח, אבל לא לחשבון של הקופת חולים. אז כשאנחנו רואים שלט על הדלת שלה כתוב מומחה בניתוח פלסטי, זה לא אומרת שהוא עבר איזושהי התמחות בכירורגיה קוסמטית. זה נכון, אין התמחות בכירורגיה קוסמטית בארץ,
אבל בעולם יש מספיק מקומות איפה לומדים את הרופאים צעירים ולא צעירים כל כך לניתוחים קוסמטיים. ניתוחים קוסמטיים זה דבר שצריך ללמוד מהרופא עם שם לאומי, עם ידע וניסיון. בדוגמה, אני למדתי, אחרי שכבר הייתי מומחה בכירורגיה פלסטית, למדתי כירורגיה קוסמטית בפילדלפיה. כתוב זה פוסט גרדואטית בית חולים במחלקה קוסמטיק סרג'רי, איפה היה מנהל מחלקה דוקטור ג'וליוס ניומן. ב-1984 הרופאים בארצות הברית פתחו את האמריקן אקדמי קוסמטיק סרג'רי, איפה עושים לימודים ונותנים את הידע לכל רופא שרוצה ללמוד את הכירורגיה הקוסמטית. בוודאי הרופא הזה חייב להיות מומחה באיזשהם מקצועות כמו אף, אוזן וגרון, עיניים, כירורגיה כללי, כירורגיה פלסטית, אורתופדיה, גינקולוגיה וכו'. אז עכשיו ברור לנו למה יש מלחמה עם ארגון פלסטיקאים שקוראים לעצמך פלסטיק אסתטיק סרג'רי, ורופאים שאומרים אנחנו מומחים בניתוחים קוסמטיים. שימו לב, כל תביעה בבית משפט נגד רופא פלסטיקאי כתוב, הפציינט בא לרופא מיסטר איקס לניתוח קוסמטי, ועבור הניתוח קוסמטי יש ואיזושהי פשלה או לא פשלה, כתוב שהוא עבר ניתוח קוסמטי. בוא נגיד ככה, למה הרופאים, ארגון רופאים ממומחים פלסטיק סרג'רי אומרים שרק אנחנו יכולים לעשות ניתוח אף, רק אנחנו יכולים לעשות ניתוח עפעפיים, רק אנחנו יכולים לעשות אוזניים, רק אנחנו יכולים לעשות מתיחת פנים, רק אנחנו יכולים לעשות הגדלה והקטנה שדיים. אז למה אף, אוזן וגרון, מומחה במקצוע הזה, לא יכול לעשות אף? הרופא עיניים לא מבצע ניתוחים לעפעפיים? רופא אף, אוזן וגרון לא מנתח אף, אוזניים? זה שטות, זה בושה ושטות. למה? למה? שאלה למה. התשובה פשוטה, זה מלחמה על הכסף, על הפציינט, כי עבור ניתוח קוסמטי פציינט משלם מכיסו, וזה רווח נקי שלה רק את הארגון שקוראים מנתחים פלסטיים. לפי דעתי, יש הרבה רופאים מצוינים בארגון פלסטיק סרג'רי שמבינים זה
ולא מתנגדים נגד הרופא שיש לו איזושהי תעודה מומחיות אחרת, אבל הוא מבצע, הוא למד ויש לו ידע וניסיון לא פחות, אם לא יותר, מרופא אחר. משהו אני רוצה עכשיו לדבר על המלחמה שהתחילו איתי ועם שיטה הגדלת חזה דרך הטבור. חבר'ה, זה לא צריך לשקר, צריך להגיד שאמת, שיטה קיימת. בארצות הברית נולדה את השיטה, עובדים שם רופאים מצוינים. לא נכון שכל אחד יכול לעשות את הניתוח הזה. זה נכון, לא כל אחד יכול לעשות את הניתוח הזה, אבל זה רולס רויס מול הסוסיתא, איפה צריך רק סקלפל ואצבע, וזה מספיק בשביל לעשות הגדלת חזה רגילה. אני למדתי את השיטה הזו בניו יורק אצל פרופסור גרוסמן, ליאונרד גרוסמן. אני למדתי מאוד, הייתי מעוניין בניתוח הזה, כי זה פרוגרס גדול, ובשימוש עם הטכנולוגיה חדשה, עם לפרוסקופ או פיברו לייט או מכשירים בכלל אחרים שלא משתמשים בניתוח רגילה של הגדלת חזה. הניתוח הגדלת חזה דרך הטבור, אני חוזר, זה רולס רויס, לא מרסדס, ובוודאי לא סוסיתא. עכשיו, למה הם אומרים משקרים? כי הם לא יודעים לעשות זה. הם לא יכולים לעשות זה, כנראה. ולא לומדים, ואין להם אינטרס בזה, כי זה ניתוח ממש דורשת אמנות, ידע, ניסיון בכירורגיה כללית. היום אני עשיתי יותר מ-350 ניתוחים כאלה, ואין תביעה אחת, אין סיבוך אחד. זה משהו חשוב. אין צלקת, אין פגיעה ברקמה של השד, ואין שם סיליקון. שם מי מלח, שאם חס וחלילה יקרה משהו עם פרוטזה עצמו, פשוט גוף סופג את הנוזלים, ובזה נגמר סיפור. אז לא צריך לשחרר, חבר'ה, לא צריך. יש הרבה דברים שאתם צריכים ללמוד, גם רופאים אחרים צריכים ללמוד, ולחשוב איך לעשות הניתוחים הכי טובים, ולא סכנה על הפציינט. כי הוא משלם לכם, הוא גם משלם לרופאים אחרים, אבל זה חוק בארץ, גם בחוק בינלאומי. אני חושב שאני הסברתי משהו חשוב מאוד, ומשהו קשור אישי איתי. אני רוצה להגיד מהמכתב של משרד הבריאות מופיע
שדוקטור פלמן רשאי לעשות כל הניתוחים שהוא עשה קודם, ויש לו ידע וניסיון. מכתב מהסתדרות הרופאים מדבר על החוק שאני כבר אמרתי. כל אחד מומחה בכירורגיה רשאי לעשות את הניתוחים שיש לו ידע וניסיון, ואם יש תביעה, הוא חייב להוכיח בבית משפט את הידע שלו וניסיון. תודה רבה, שלום.